היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז כן, הקיץ הגיע והקולקציה שלנו מתחלפת. אנחנו אומרות יפה ומהר שלום לצבעים הקיים של החורף ומתחילות לצבוע ציפורניים בצבעי השמש. אני אימצתי אליי השבוע ממתקים חדשים, צבעים מדהימים לשולחן העבודה שלי, הכתום, הצהוב, הוורוד, הטורקיז, הכי פותחים את הקיץ בעיניי. אני הולכת לשתף אתכן בהתרגשות שלי, ואתן בטח גם שומעות אותה, ואתן מכירות את זה כשאנחנו קונות לשולחן העבודה שלנו מוצרים חדשים. אני מרחיבה כל הזמן את קולקציית הג'לים הנפלאה הזו, ובגללה אני כבר פחות עובדת עם לק ג'ל ויותר עם צבע ג'ל. אז בואו נתחיל, אני כבר מתה להראות לכן את הצבעים שבחרתי לקולקציית הקיץ שלי. טוב, ברור שאני אפתח בצבע הכחול, צבע ים, צבע מהמם. לצערי המצלמה עושה לו קצת עוול, כי יש לו תת גוון סגול. אני מאוד מקווה שאתן רואות את זה, הצבע כל כך כל כך מיוחד. יש לי בקולקציה צבע כחול גליטרי, כי אני מאוד אוהבת לשלב צבע וגליטר. אתן רואות, הוא הכי הכי קרוב, והם פשוט מושלמים ביחד. הצבע הבא זה החולשה שלי, צבעים של טורקיזים וירוק, צבע אקווריום, צבע מהמם. אתן לא מבינות כמה זה יפה, כמה זה מיוחד. יש לי צבעים דומים בקולקציה, אבל זה לא אותו דבר. יש לי גליטר כחול וירוק ביחד, אבל הבלינגים שם הרבה יותר גדולים, כמו שאתן יכולות לראות, וזה עדיין לא אותו דבר. יש לי צבע תכלת שהוא לא קרוב אליהם, אבל הצבע של האקווריום פשוט הורס. הצבע הבא הוא לא שייך כל כך לקולקציית קיץ, אבל החלטתי להכניס אותו לקולקציית הג'לים שלי. הוא צבע אפור עכבר, צבע מאוד מאוד יפה בשילוב של דברים אחרים או לקישוטים. הצבע הבהיר כן היה לי אותו בקולקציה, ועכשיו יש לי את שניהם ביחד. טוב, הצבע הכתום זה הצבע של הקיץ, גליטרי, צפוף. מאוד מאוד מיוחד ויפה. יש לי בקולקציה צבע כתום, הראיתי אותו כאן בערוץ בסרטונים קודמים, אבל הוא יותר בלינגי, הוא יותר גדול, הוא פחות צפוף. זה הצבע הקודם וזה הצבע החדש, הרבה יותר קיצי ממנו. והנה הצבע הכתום, בלי בלינג, בלי שימר, צבע כתום מושלם. זה לא כתום זוהר, זה לא כתום מרקר, זה כתום יפה, זה כתום של קיץ. ממש אהבתי אותו. הצבע הזה תואם לו, כי אני תמיד מחפשת את מה שתואם לצבע. אני יודעת שבמצלמה זה נראה צהוב, אבל תאמינו לי שיש יותר כתום בו מאשר צהוב, והם משתלבים כל כך יפה ביחד. בהמשך אתם תראו את הצהוב גם. את זה כולן מכירות, כי זה הדיימונד שלי, אני חולה עליו, אני משלבת אותו כמעט בכל סט ציפורניים שאני עושה ללקוחה, אבל עכשיו צירפתי לקולקציה את הטיני דיימונד. הוא יותר לבן, הוא יותר צפוף, הוא מדהים, מדהים, אבל לכל אחד יש את האיכות שלו, ולכן החלטתי לצרף אותו לקולקציה, ויש מקום לשניהם ביחד. הצבע הצהוב מהמם. אני יודעת שאני אומרת את זה על כל צבע, אבל זה צבעי קיץ, והם צבעים כל כך משמחים. לא יודעת, אני רואה את הצבעים האלו, אני מחייכת, אני מתה, מתה כבר לעבוד איתם. הצבע הזה הוא לא פסטלי, הוא יפה, והגוון שמצאתי שהכי תואם לו זה הצבע הצהוב הזה. הוא טיפה מרקרי יותר, אבל כשאני מניחה אותו על הצהוב הם משתלבים מצוין. לכן בחרתי לעשות את ההתאמה הזאת מאשר לבחור צהוב יותר חזק. הצבע הסגול הוא לא כל כך פסטלי,
הוא טיפה ליותר כהה מהגוון שיש לי בקולקציה. אתם תכף תראו את הגוון הקודם, יש טיפונת הבדל ביניהם, ואני גם חושבת שיש מקום לשניהם, יש מקום לשלב את שניהם ביחד. הנה, כמו שאתן יכולות לראות, הימני טיפה יותר בהיר ממה שבחרתי עכשיו. וזה, זה אין לי מילים. טוב, יש לי את החולשה לטורקיזים, זה ברור. תראו איזה צבע מהמם לקיץ. אני לא יודעת איך זה אצלכם, אבל לי יש הרבה לקוחות שאוהבות את הגוונים של הטורקיז בקיץ. צבע, לא יודעת, אני מרגישה שמחה. אני, כשאני רואה את הצבע הזה, אני מאושרת. הצבע הכי קרוב שיש לי בקולקציה הוא צבע מנטה, הוא לא כזה קרוב אליו, אבל זה מה שיש. הצבע הזה זה הביקיני. אתם קולטות? צבע ורוד שקוראים לו ביקיני. יש לו שימר. אם תסתכלו טוב, אני גם אקרב את המצלמה יותר. יש לו שימר מהמם לגוון הזה. בחרתי עוד צבע ורוד. הוא די קרוב אליו, אבל הם לא אותו דבר. כי הצבע הזה שאתן עומדות לראות הוא בלי השימר. יש טיפה שוני בגוון, כמו שאתן יכולות לראות, הוא טיפה יותר כהה, הוא מיוחד בפני עצמו. ולכן בחרתי גם אותו, ולשניהם יש מקום בקולקציה החדשה של הקיץ. אני אקרב את המצלמה יותר, ותוכלו לראות קצת יותר את ההבדל ביניהם. טוב, הכי לא מתאים לקולקציה, צבע שחור, צבע חורפי יותר, אבל הייתי חייבת להראות לכם כי הכנסתי אותו לקולקציה, ויתרתי על הלק ג'ל השחור שתמיד הייתי עובדת איתו, וזהו, אני מכורה רק אליו. הצבע הסגול, יש לי בקולקציה צבע סגול בלינג, אבל בעיר, והיה חסר לי כאב. הוא גם לא כל כך מתאים לקיץ, אבל רציתי לשתף ולהראות לכם גם. אני לא מבינה איך עד היום לא הזמנתי סגול כאב, כי הוא באמת מאוד מאוד יפה. אז הצבע הבעיר יותר, זה בעצם מה שהיה לי בקולקציה, ועכשיו יש לי גם את הכאב. אז לפני שהלקוחה הבאה תגיע, מיארתי, מאוד מיארתי, ואפשר לראות את זה במריחות שלי, לעשות סוואצ'ים בקטלוג לצבעים המדהימים האלו, והחלטתי ככה על הדרך גם לשתף אתכם, כדי שתוכלנה לראות את הצבעים, ולא רק שאני מערבבת בקופסה. בקרוב, בקרוב מאוד, אני עומדת להראות ולהציג את טכניקת הדיפ ג'ל, דיברתי עליה גם בפייסבוק. הדבר הזה יצא גם בסדנה בארץ, אבל אני גם אציג אותה בערוץ. אתן יודעות שאני לא מסתירה כלום וחושף את הכל. הטכניקה הזאת, תזכרו את מה שאני אומרת לכם, היא עמידה. יש בה עמידות מדהימה ודקות, דקות במריחה ובעבודה. זו בעצם טכניקה שמבדילה אותנו, בונות הציפורניים, שמתפרנסות בתחום מחובבת ציפורניים. המטרה שלי זה חלילה חלילה לא לזלזל, אלא פשוט לעשות את ההבדל הזה ממישהי שהולכת לביוטיקר וואו וקונה לק ג'ל ועושה לחברות ולשכנות, לבין בונת ציפורניים שמתפרנסת בתחום, זו הפרנסה שלה. ולכן תמיד תמיד אנחנו חייבות להעלות את הרמה המקצועית שלנו לרמה כזאת שצריך ללכת וללמוד את כל מה שאנחנו עושות. אני רוצה רק טוב לכל מי שעוסקת בתחום הזה, ולהעלות את הרמה כמה שיותר גבוה בדרכים קלות ולא מסובכות. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, אני אוהבת אתכם המון, תודה על כל התמיכה, על הלייקים, על הפרגונים, על התגובות שלכם, אתם תמיד מחזקות אותי, אתן עושות לי חשק לחזור כל הזמן אליכם עם דברים חדשים בתחום. אז תודה שצפיתן, ונתראה בסרטונים הבאים.